נתי לנגרמן, אתה עם המספרים המטלטלים. כן, קשה לתאר את ממדי הזוועות מיום הטבח, אבל דוח חדש שמנסה להמחיש את הפגיעות המיניות השיטתיות והאכזריות שביצעו מחבלי חמאס והפורעים העזתים. הדוח נכתב על ידי חוקרות פרויקט דינה ממרכז רקמן באוניברסיטת בר אילן. הוא צפוי להתפרסם בקרוב, והוא כולל ממצאים שנחשפו בכנס שנערך לאחרונה בפרלמנט האירופי בבריסל. אנחנו מפרסמים כאן את עיקרי הדוח ונזהיר שמדובר בפרטים קשים לשמיעה. אלה הנתונים ועדויות. התקבלו 14 עדויות, ראייה ושמיעה, על לפחות 5 מקרי תקיפה מינית קבוצתית, 4 מקרי אונס ו3 מקרי כריתת איברים, כולם מקרים נפרדים. זו 6 מוקדי אלימות בעוטף עזה. בנוסף, זו 28 דיווחים של מד"א, משטרה וארגוני חירום שתיארו לפחות 30 ממצאים הקשורים לאלימות מינית. לפי הדוח, לפחות 10 שורדות טבח ו11 שורדות שבי דיווחו על תקיפה מינית. נזכיר, מרבית הנפגעות נרצחו וריאות רבות נהרסו במהלך הקרבות. ככה, החוקרות קובעות הממצאים מחייבים העמדה לדין של האחראים. שוחחנו עם חבר הפרלמנט האירופי כריסטוף סטור מדנמרק שיזם את הכנס אותו הזכרנו. הנה קטע מדבריו. Jeg synes, det er vigtigt, at vi holder et event som det her, hvor vi viser en af de ting, som også skete under angrebet den 7. oktober. Og de forfærdelige ting, som særligt kvinder blev udsat for, som vi ikke rigtig hører om i medierne i Europa. Når vi ikke gør det, så er det vigtigt, at der er nogen, der tager initiativet og inviterer nogle af de forskere, som rent faktisk ved, hvad der er foregået, til Europa og fortæller om de forfærdelige hændelser, som skete 7. oktober i Israel.